כן רבותיי, אנחנו בדקות הקרובות נגיד רק נקודה אחת, כל מה שקרה ביוון, שעכשיו סחף עצום, מה שירד כמויות של גשם, כל השנה כאן בארץ ישראל מה שיורד, יורד, ירד ביומיים. הגיע סחף שלקח גורף מכוניות, גורף בתים, גורף את כל, את כל מה שיש, חנויות, התרעיתים, התכשיטים, הכל גורף אותם. רבותיי, זה הושע הנביא אומר, לפני בוא יום השם הגדול והנורא, לפני שהקדוש ברוך הוא מביא לנו את הגאולה, מראה לנו בעולם כל מיני דברים פלאיים. מה קורה לפני כמה זמן, היה שריפה בכל יוון, חתרת, יעני כל בעולם באש, מרוב החום, נשרפו שם הערים. עכשיו פתאום הכל הופך להיות מים, מבול. מהרגע להרגע משנה עיתים ומחליף את הזמנים, זה הכל בכוחו. אין טבע, אין רציונלי בינוני, אלא כל משהו על טבעי. וכל זה רבותיי, אומר הושע הנביא, כל מה שאני עושה בעולם, למען תראי אותי, תקחי מוסר. מי זה תראי אותי? עם ישראל, אתם שלי, אתם הבנים שלי. אני עושה בעולם מעצמות מהפכות, להראות לכם מה כוחי. שתיקחו מוסר, אז כן, מי אני? מה אני יכול לעשות? אבל אתם, אני שומר עליכם, אתם הבנים שלי. אתם רק תראו ותבינו את הכוח של הקדוש ברוך הוא ותחזרו בתשובה שתמם. אנחנו עכשיו עומדים, שבוע לפני ראש השנה, לפני יום הדין. מה נענה ביום הדין לקדוש ברוך הוא? מה עשינו כל השנה? איפה היינו? האם למדנו תורה, אם התפללנו, אם שמרנו שבת? עשינו מצוות, עשינו חסדים. מה עשינו בכסף? האם את הכסף צברנו בבנק? בקושי הוצאנו פה 100, פה 20 שקלים, פה 10 שקלים, פה 5 שקלים וזהו? מה עם כל ה-10,000, 15,000 שהרווחנו? מה עם המעשרות? מה עם הצדקות? מה עם החסדים? מה עם הפגיעות? פגעת באנשים, ביקשת סליחה? רבותיי, אנחנו עומדים ממש ימים ספורים, לפני יום הדין. אנחנו כולנו נעבור טסט. יום ראש השנה זה טסט לבני אדם. מי לחיים, מי למוות. מי לשיטפון, מי יתייבש, מי לא יתייבש. מי בייסורים, מי לא בייסורים. רבותיי, ראינו שנה מאוד קשה. וכל זה הולך להיקבע ביום ראש השנה. לכן, לקחת כל אחד ואחד את עצמו בידיים, ולעשות מוסר השכל חשבון נפש. מה חשבון נפש יהודי צריך לעשות לפני ראש השנה? הקדוש ברוך הוא נותן לנו איתותים, וצופר וצופר וצופר, מדליק לנו נורות אדומות, מדליק לנו כל השנה נורות אדומות, מחלות, לא עלינו כל מיני דברים, אנשים סובלים, מדליק לנו מנורות, לראות שהעולם לא הפקר, אנשים חיים כאילו העולם הפקר, ופתאום בן אדם הולך, פתאום מחלה, פתאום זה, גשמים בעולם, בן אדם לא יודע, הולך ליוון, הוא טס ליוון, לא יודע אם הוא יחזור. או שיסחף לנהר, לסחף, ועמוד שמה. נוסעים ליוון, חושבים שזהו זה, נסעתי ליוון. נסעת לאיפה? נסעת לבקברות, שם הנערות, ועכשיו כל היהודים שנסעו ליוון, כולם בורחים. כולם עכשיו בורחים. אז מה נצא לך? טסתי ליוון, טסתי לבלגיה, טסתי לשוודיה, טסתי לברזיל. רבותיי, מה שנשאר לנו זה דבר אחד. תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. מה שעלינו לעשות בשבוע האחרון זה להרבות בצדקה, אומר הקף החיים, שאדם ירבה בצדקה בימים האלה. לא כמו שכל השנה, פה שקל, פה... לא, ייתן יותר. פה 50 שקלים, פה לאברך, פה לישיבה, פה יזרוק. אתה לא יכול לדעת, הצדקה הזאת שעשית עם אברך, עם משפחה. הנה, עכשיו אנחנו משתדלים עכשיו לעשות ארגזים לפני החגים. כנראה זה יהיה אחרי כיפור. ארגזים, כל ארגז לפחות קרוב ל-500 שקל. ואנשים שבאמת כל הכבוד להם שתורמים, יזכו למצוות, אבל זה חסד גדול מאוד עם בני תורה שאין להם, נותנים להם ארגז עם כל המצרכים, ושמח לבבות. החסד הזה עם העניים, הצדקה עם העניים, יכולה להעביר את הגזרה הרעה בשמיים. מה ייכתב אנחנו לא יודעים. אבל המעשים שלנו יכולים להשפיע על הגזרות. ביום הדין, כולנו באים כמו כבשים, עוברים כמו כבש אחרי כבש בתוך שער צר,
והכבש העשירי הולך לעזאזל, לשחיטה. עושים עליו סימן אדום. הכבש לא מודע לזה שיש עליו סימן אדום. ככה כל יהודי שעובר בשער ביום ראש השנה, כותבים עליו אם זה צבע אדום או צבע לבן או צבע כחול. אף אחד לא יודע מה כתבו עליו. אבל אפשר לשנות את הגזרה הרעה עוד לפני שיבוא חס ושלום יום הדין. לכן אנחנו צריכים להתלבש לבן, להיות מוכנים ולהאמין שהקדוש ברוך הוא יכתוב אותנו לחיים, ולשמוח בהשם, להודות להשם על כל דבר, להתפלל מכל הלב. השבוע הזה לקבל קבלות. איזה קבלה אפשר לקבל השבוע הזה? שהתפילות כמו שצריך, שאני מתפלל, יהיו כמו שצריך, לאט לאט, בכוונה, לקבל על עצמי, לעזור לשני, לדון את השני לקו זכות. בדבר אחרון, חביב, שכדאי מאוד מאוד לסגל אותו, השבוע אני מקבל על עצמי, בלי נדר, לא לדבר לשון הרע. לא לדבר על אנשים רע. כיוון שקיבלת קבלה כזאת, הקדוש ברוך הוא משתיק את הדין, את היצר הרע, ונותן למלאך המשחית, מסלק אותו, ואז יש סיכויים שניכתב לחיים טובים ושלום, כיוון שקיבלנו על עצמנו קבלה השבוע האחרון. איזה קבלה השבוע האחרון, אליהו? איזה קבלה הכי טובה? לג'ומו. תשתוק, לא לדבר על זה, אבל אני רוצה להגיד משהו על הבן אדם הזה, דקה, אני רוצה להגיד מה הוא עשה. השבוע תשתוק. רק שבוע? השבוע תשתוק. השבוע. תעביר אותו, תעביר את השבוע הזה בשלום. ואם אתה תצליח לקבל עצמך השבוע האחרון של השנה, אתה תזכה לשנה טובה. אנחנו, בנינו, האישה, הנשים, כולם. רבותיי, אבל חייב לקבל את משהו קטן. יהיה רצון שנזכה לשנה טובה ומוצלחת, לברכה, להצלחה, לכתיבה ולחתימה טובה, וכן יהיה רצון, ונאמר אמן.